תגמירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. הדרישה לשוויון בין נשים לגברים הביאה לכך שבאופן יחסי, נשים יותר מבעבר מצליחות להשתלב במסלולי פיקוד בצבא. לחלקן, הצבא אף מהווה קרש קפיצה לתפקידים בכירים בחברה לאחר השירות. ולמרות זאת, ספר חדש בשם נלחמות בצה"ל, שפרסם לאחרונה אלוף משנה סגיר רז, מעביר מסר מאוד ברור לנשים, ובעיקר לאלו הרוצות לקחת חלק בתפקידי לחימה כדי להגיע לעמדות הנהגה. לוחם זה פעילות גופנית מאוד קשה, זה לא פרס על כלום, ושם לא נאבקים, לא על שוויון ולא על כלום, רק עושים דבר אחד, דואגים שעם ישראל יישב בביטחון בארצו ובמולדתו. שוויון מוגדר מהרבה מאוד דברים, בחברה ובוודאי בצבא לא יכול להיות שוויון מוחלט. כמובן שעבור לא מעט נשים רז מנופף בסדין אדום. אם הצבא הוא ארגון שנותן הרבה כוח חברתי, ובישראל הוא נותן הרבה כוח, כוח תעסוקתי, כוח פוליטי, כוח חברתי, אם נמנע אותו מנשים, יהיה עוד יותר קל להגיד לנשים, אין לך מה לעשות בכנסת, כי לא היית בצבא, את לא יודעת על מה אנחנו מדברים. אין לך מה לעשות בצמרת של תאגידים כלכליים, כי לא היית בצבא, לא קיבלת את כל ההכשרה שגברים קיבלו. מבחינתי, שוויון מגדרי בצבא הוא קודם כל הוא הכרח. כל עוד יש נשים בצבא, חייב להיות שוויון מגדרי. אך האם שילוב נשים בתפקידי לחימה ופיקוד בצבא אכן מקדם תפיסה פמיניסטית שנועדה להציע חלופה להגמוניה הגברית? האם נשים מצליחות להכניס ליחידות הלוחמות מהרעיונות הפמיניסטיים שמדברים על חברה צודקת, שוויונית, בלתי אלימה? זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. בתור חיילת תמיד חובת ההוכחה היא עליי. זה עדיין עולם גברי, אני אישה, אני די זרה בעולם הזה. ואני צריכה להוכיח, זאת אומרת, אני לא צריכה להיות גבר, אני צריכה להיות גבר. וזה נכון שלעיתים הפעולות שאני צריכה לעשות הן הרבה יותר קיצוניות בשביל להוכיח שאני מתאימה, שאפשר לסמוך עליי, שאני יכולה לצאת עם כל הגברים למשימה, ואני עדיין אחשב אחת מהחבר'ה. ואולי צריך לשאול, האם כדי להגיע לעמדות הנהגה בחברה, נשים צריכות בכלל להוכיח את עצמן דווקא בשדה הצבאי? או שגם אישה ללא רקע צבאי יכולה להוביל מסע ומתן מדיני ובכלל לתרום לקידום תחושת הביטחון בחברה. השאלה של מהו ביטחון עבור נשים בוודאי לא יענה על ידי נשים רק במובן הצער של ביטחון צבאי. השקפות עולם שנשים יביאו לתפקידי הנהגה שונים של מהו ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים, יהיו הרבה יותר רחבים. אם אנחנו מדברות על הצדקות לפתיחת מלחמה, היום התפיסה המיליטריסטית תמקד את השאלות איפה עומד המסע ומתן המדיני, האם הכוח מספיק ערוך ומוכן, שאלות שהן טובות בפני עצמן. אנחנו היינו מצפות שישאלו עוד שאלות נוספות. איפה החברה האזרחית, כמה היא ערוכה למלחמה, כמה, איזה קורבנות יהיו מתוך המלחמה הזאת, ולא רק קורבנות בנפש, איזה מחירים כלכליים יישאו הנשים והגברים כאחד, איזה מחירים נפשיים יישאו נשים בתוך תהליך כזה של מלחמה. התפיסה המיליטריסטית שכה מושרשת בחברה הישראלית לא פסחה על חלק ניכר מארגוני השלום. ארגונים ותנועות כמו לוחמים לשלום, שוברים שתיקה, יש גבול, מכתב הטייסים, כולם שואבים את מקור סמכותם מהרקע הצבאי של חבריהם לתנועה. גוף שבא לא מהמקום הזה ומציג ידע אלטרנטיבי שאין לו תווית של
איש ביטחון, או גנרל, או לוחם לשעבר וכו'. ומראש גוף יותר חשוד, פחות נחשב, יותר קל לסווג אותו בתור שוליים. אין מקום שבו אפשר להגיד, פה אני אחיה לי באיזושהי גטו פמיניסטי, פציפיסטי, נקי, מצבאיות, אין דבר כזה. אין דבר כזה, כולנו משלמים מיסים למדינה, ורובם הולכים למערכת הביטחון. כאילו, אין אפשרות כזאת, אז עדיף להיות חלק מזה ולפעול מבפנים. דרך ארגון, זה לא עדיף, זה מה שיש. אין דרך להתנתק מזה. ומי שאומר שהיא מתנתקת מזה, משלה את עצמה לדעתי. יש נשים שרואות את עצמן פמיניסטיות. יש גם ארגונים כאלה. שלא עוסקות במיליטריזם ולא מתנגדות למיליטריזם. בישראל יש לא מעט כאלה. לצערי, אני חושבת שזה עיוות של מה שפמיניזם בעצם מציע כפרוגרמה חברתית-פוליטית. גם האום הכיר כבר לפני 14 שנה בכך שנשים הן הנפגעות העיקריות מסכסוכים צבאיים. הוא קיבל את ההחלטה 1325, המכירה בעובדה שנשים הן מפתח ליצירת תהליכי שלום בני קיימה ולסיום סכסוכים אלימים. מכאן, חובת המדינות החברות באום לשלב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות, ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום. מאז ינואר 2012 נפגשות באופן קבוע נציגות של עשרות ארגוני נשים וזכויות אדם כדי לגבש תוכנית פעולה כוללת ליישום ההחלטה החשובה הזו. היום הן יציגו את תוכנית הפעולה בדרישה, באמונה ובתקווה שממשלת ישראל תאמץ אותה במלואה. וכמובן, יש מי שחושב שמדובר בסוג של פנטזיה נשית. אם מדינת ישראל הייתה מקבלת את כל הנחיות האום, למה רצנו ל-1325? כי זה מגדר, אני לא מוביל מגדרי. אני אומר את זה לכל אנשים בארץ. לשוויון יש גבולות. על הדרך לצמצם את המיליטריזם בחברה הישראלית אין חולק. הדרך לפעול היא בארגוני חברה אזרחית שיכולים אולי להוביל לכיוונים של מדיניות של שלום. ממוצע שעות העבודה של עובד חקלאות נע בין 11 ל-16 שעות ביום, 6 ימים בשבוע, כשהמשכורת ליום עבודה היא כ-120 שקלים בלבד. דיור זה בית. הזכות לדיור היא של כולנו, וחובת המדינה לספק לאזרחי הדיור. פוליטיקה ישראלית תקועה כבר כמעט דור בין תפיסות שמתבצרות ורואות את הצד השני לא כמתחרים, אלא כאויבים. יהודים אינם לומדים ערבית, וערבים פחות ופחות שולטים בשפה העברית. מצב זה מייצר ניכור, חשדנות, סטיגמות ובעיקר בורות שמגבירה שנאה ופחד. גז טבעי זול עד פי 4 מתחליפים אחרים. לכן שימוש מסיבי בגז טבעי יאפשר להוריד את עלויות החשמל, הייצור והתחבורה. התמונות הקשות שאנו רואים כשאנו מגיעים לרוב הכלביות ממחישות כי גם התנאים הבסיסיים ביותר שצריך לספק לכלבים אינם מתקיימים. עובדי השמירה במוסדות החינוך הם עובדי קבלן המועסקים על בסיס שעתי. בחגים הם מאבדים את הכנסתם דווקא כשהוצאות עולות. עברו כבר הבחירות לרשויות המקומיות ואיפה העירייה? למה היא לא דואגת לדרר הרחוב במעל? אם מדינת ישראל החליטה להביא 22 אלף עובדים מתאילנד לעבוד בישראל, היא מחויבת להגן על הזכויות שלהם. בתחום הדיור, השוק הפרטי אינו הפתרון, הוא הבעיה. 100 אלף כלבים מוצאים כך את מותם מדי שנה בכלביות העירוניות. עמותת קו לעובד קוראת המדינה לקחת אחריות על העובדים הללו, שהעסקה הישירה שלהם היא הפתרון הראוי. בעלי החיים נמצאים סביבנו בכל אשר נפנה, אבל אנחנו לא רואים ולא שומעים אותם. במקרה הרע, הם הפכו עבורנו לקניין, לרכוש. במקרה היותר גרוע, הם הפכו שקופים. מיקרופון לדמוקרטיה, בטלוויזיה החברתית. בואו להשמיע את עמדתכם בנושא היום אצלנו באולפן. Видите, в розовом платье, тут мне 41 год. И здесь я почему хорошо вышла? Вот вы видите, что хорошо вышла?
я счастливая, я пианистка. Я в Европу ездила. Ну, не скажу, что всю Европу. Нет, может быть, и третий не объездила, но приглашали. У меня очень большой стаж, и у меня была самая большая пенсия на тот момент. הם עבדו כל חייהם, 30 שנה ברוסיה, 20 שנה בישראל, והיום ההכנסה החודשית הממוצעת שלהם עומדת על כ-3,000 שקלים בלבד. עד לפני חצי שנה, לפחות הפנסיות שקיבלו מרוסיה עזרו להם להחזיק את הראש מעל המים. אבל היום, גם הפנסיות האלה נשחקו בחצי כתוצאה מירידה חדה בשער הרובל. הם לא צריכים לקרוא את דוח העוני שהתפרסם לאחרונה, כדי לדעת שהם נמצאים עמוק בתוכו. Я получаю 2800, а сразу 2100 я оставляю для хозяина. Ну, сами подумайте. Потом начинаются высчеты. Телевизор 219, 59 красная кнопка, 80 без. На руки 200 шекелей. Ну, 300 это очень хорошо, можно жить на такие деньги. לפי דוח העוני של ביטוח לאומי לשנת 2013, כל פנסיונר חמישי בארץ הוא עני. כמחצית מהם יוצאי ברית המועצות לשעבר. אם אנחנו מדברים על גיל 80 ומעלה, אז הם מקבלים 4,200 שקל לזוג משפחה. אם המשפחה הזו שוכרת דירה, הם נאלצים לשלם 3,000 שקל מ-4,000 שקל. לא קל לתאר את עצמי מה נשאר להם לחיים. האם הפנסיה שהם צברו ברוסיה לא מסייעת להם? מדובר על אנשים שעלו ארץ אחרי 1992. הם מקבלים פנסיה מרוסיה. גודל של הפנסיה בממוצע כ-$200 לאיש. ממשלת ישראל לא עשתה ולא עשה עכשיו מספיק לאנשים האלה. לישראל בגיל 45 פלוס. אנחנו צריכים להגדיל קצבת זקנה בבסיס לכל פנסיונרים בישראל. גם עכשיו שיש בעיה בקפיצת הדולר ברוסיה, ב-40% הסכום שיכנס לחשבון של אותם אנשים יהיה ב-40% Мы сравниваем, если при 30 я получала где-то там 1200, то сейчас я рассчитываю на 450, потому что банк забирает, эти забирают. Конечно, этот кризис, который сейчас находится в России, очень сильно ударит по пенсионерам, очень сильно, потому что некоторые получают еще меньше же пенсии, чем я, допустим, да, получат, значит, еще да, 150-200 шекелей. Это смешно. Я не представляю, как сейчас мы будем жить. Не, я не могу себе представить. Отсюда бедюк масав шель руси, они лорасали канец для дворим шель руси, они рассали шапер этот наим кан бы мединат Исраэль. Кашиш блигак мы аля рож, мы ставев мы дира схура аля дира схура, זה פשוט אסון. ואני כשרה לעלייה וקליטה, אני שמתי בנייה על קרקע חומה. 4,000 יחידות דיור במרכז המדינה. עדיין אנחנו לא רואים התקדמות בזה, משום שעדיין תקציב לא אושר ואין כסף לבנייה. תוכניות אולי יש, אך תקציב עדיין אין. בזמן שהרובל קורס והבחירות בפתח, מי שכרגיל נופל בין הכיסאות זאת אלה ועוד רבים כמוה. מזה 3.5 שנים משתוללת בסוריה מלחמת אזרחים עקובה מדם תחת מטריית האדישות של העולם. קרוב ל-200,000 הרוגים ו3 מיליון פליטים מחוץ לסוריה, 1.5 מיליון מהם נערים וילדים. ילדי סוריה איבדו את בתיהם, את הוריהם, את האפשרות ללמוד, ובעצם את עתידם. אצלנו בישראל לא כולם אדישים. לפני כחצי שנה הוקם הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי, במטרה לסייע לילדים סורים הנמצאים במחנות הפליטים מחוץ לסוריה. הוועד כולל אנשי ציבור יהודים וערבים. בתחילת השבוע קיים הוועד אירוע תרמה. אנחנו כאן למען ההמונים שסובלים שם.
ולכן זה הזמן לפנות לערבים וליהודים כאן ובכל הארץ. תפתחו את הלב וגם תפתחו את הארנק ותתרימו בנדיבות לעם הסובל מעבר לגבול. אחת השאלות שהופנתה למארגנים הייתה למה דווקא ילדים בסוריה? האם לא דחוף יותר לעזור לילדים ישראלים במצוקה או לילדים פלסטינים בעזה? קודם כל, למה סורים? למה לא ישראלים? מה עם הילדים בעזה שהרסנו את הבתים שלהם? והתשובה שלי לעצמי זה לא או ואו ואו ואו, זה גם וגם וגם וגם. איפה שיש ילדים הזקוקים לעזרה, איפה שיש ילדים במצוקה, תפקידנו לעזור. אני רוצה שפה בישראל ידעו ערבים וידעו יהודים שאפשר אחרת, שאפשר שאנשים יחברו יחד לפעילות הומניטרית משותפת, שאין שכר בצידה, אין אינטרס מאחוריה, חוץ מאשר לקיים את המצווה האנושית הבסיסית של להיות בני אדם, וזה הדבר שיחבר בינינו. ממארגני האירוע נמסר כי עד כה נתרמו כ-40 אלף שקלים. להעברת תרומות בקרו בדף הפייסבוק, הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי. מה נשמע? זאת הסיבה בדיוק, עכברים באים ועוזבים את הפח זבל, נכנסים בתוך הבתים, אז עוברים את המחלות מזבל לבן לתוך הבית. זה לא חשוב. זה ככה פותחים, כן, זה... הנה המפתח. שלנו 13. 13. פינה לוינסקי. נראה כמו חשמל, לא יודע מה. תסתכל, המדרכה כאן צרה מדי, שכולם הולכים על הכביש. בנו פה שטח של בניין, אף אחד לא בונה עכשיו. ואין מדרכה, זה בא על חשבון המדרכה, אף אחד לא יודע מתי המשיכו את העבודות. בואו, לא עוברים בתוך הגינה לראות מה קורה? בואו נעבור. תסתכל, חסרי בית, ישנים בחור. סכל, הורידו לכאן את הצל. הם לא רוצים שלאנשים יהיה צל. למה? כי הם עובדים זרים, פליטים. לא מגיע להם צל. הם רוצים פשוט שלא יישארו פה. שם על הגג פה הכחול, שם אנשים שמים את המזרנים ביום, ובלילה יורדים פה. מה אנשים צריכים בצפון תל אביב בכל מקום? שירותים חברתיים, מתנס, ביטחון, אורות. כולם יודעים מה שצריכים, שבונים שכונה חדשה, יודעים מה צריך. המקום הפך למקום שדווקא אנשים מעדיפים לא לבוא לפה. עירייה הרימה את ידיים בקשר למקום הזה. בלי רמזור, בלי מעבר חצייה. עבר חצייה, צריך אולי כיכר. כל הפחים בלי גלגלים. אל תצלם אותי, עולה. תצלם שמה. תשמע שנייה, אנחנו באנו. אל תצלם. לפני שאני אשבור לך את כל המצלמה. ויש גם כמה איזה מתח בין התושבים לעסקים. זה כאילו המוסכים עובדים פה על כל האזור הזה. הם שמים את המכוניות שלהם שהם תקנים או מכוניות נטושות. זה משטח העבודה שלהם. זה חדש, שמו רק את זה, אבל לא שמו את האופניים. זה של העכברים בא, הוא עושה רק בשטח ציבורי. כלומר, הוא לא יכול לעשות פה. זה שטח פרטי, הוא יכול לעשות פה. עכשיו, זה טיפשי, כי העכברים הם לא מבדילים בין שטח עירייה לשטח פרטי. היה צריך לעשות על הכל, גם בחצרות הפרטיות, להיות יותר נדיבה, וככה העכברים... אחד יכחדו. הם כל הזמן הופכים את המדרכות. שים לב, הבלטות האלה הן חדשות. זה לפני שנה, לפני הבחירות. הם כל הזמן מחליפים בלטות. זה ראש עיר של בלטות. אבל הדברים המהותיים, הבסיסיים, הקהילה, החברה, עצים, זה לא מתאפשר.
זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. כך זה בשיר, אבל זו המציאות אותה חוו בבית הספר למחול הקבוצה ביפו. מנהל המתנס ביפו ממנו הם סוחרים את המקום, החליט לסלק אותם לאלתר, לאחר 13 שנות פעילות במקום. רוקדים בצו בית משפט, בכתבה הבאה. מי לא חלם פעם ללמוד לרקוד עם טובי הרקדנים בארץ? את החלום הזה מקשים בית הספר למחול הקבוצה ביפו. עשרות תלמידים מגיעים מדי יום ליפו, אל המתנס הערבי-יהודי, שם בית הספר סוחר אולמות למחול. עד שבוקר אחד הגיעה הודעה לפינוי מיידי. ביום ראשון אני קיבלתי מכתב מעורך הדין של חברת מוסדות, שהיא חברה שמפעילה העירייה, שבה אנחנו מתבקשים לפנות את המקום לאלתר. שגם תבינו שהיו קורסים, זאת אומרת שקורסים, יש שיעורים שרצים. באותו יום, לקראת שעות אחר הצהריים, הגיע לכאן מנהל התחזוקה של המקום, הגיע למשרד, אני הייתי לבד, והוא פשוט התחיל בפעולה של פינוי החלפת המנעולים. שתביני, זה היה בסביבות שעה 4, כשבשעה 6:30, יש כאן קורס סמסטריאלי, מותנים כבר 3 חודשים. את הקורס עצמו אנחנו פשוט הצלחנו ככה מעכשיו לעכשיו לקיים מקום חלופי שאנחנו סוחרים. המרכז הקהילתי הערבי-יהודי שמזכיר את שטחו לקבוצה ביפו, מנוהל על ידי אברהים אבו שינדי מאז הקמתו ב-1993. הבעיה המרכזית שלנו היא קודם כל עם הדרך והצורה הכוחנית שבה הוא החליט לפעול. וצריך לזכור שמדובר פה בדמות ציבורית, בעובד עירייה שנוהג במתנס הזה כבשלו. לאחר החלפת המנעולים פנתה הקבוצה ביפו לבית המשפט והשיגה צו מניעה זמני, המחייב את המתנס לאפשר לבית הספר להמשיך ולפעול בו. כשאנחנו נכנסנו למשרדים אנחנו ראינו שפשוט לקחו את כל הציוד שלנו, פשוט פינו את הכל למין מחסן קטן בצד, גרמו נזקים כמובן תוך כדי. כעת אנחנו כן פועלים מכאן ומחכים שהנושא יתבהר. רצינו לקבל את התגובה של אברהים, מדוע בעצם דרשתם מבית הספר להתפנות? כרגע לא מגיב על זה, כי העניין נמצא כרגע בהליך משפטי, ואין תגובה כרגע. יש אפשרות לקבל את זה בכתב? לא. אברהים מנהל את המתנס כבר 21 שנה, מאז שהמתנס הזה בעצם הוקם. רוב התגובות שקיבלנו מפקידים הבכירים בעירייה זה שהם יבדקו את הנושא. ניסיון שלנו להיפגש פנים אל פנים מול הגורמים האלה נהנו בשלילה. העירייה כרגע לא השמיעה את קולה לבעד או לנגד. יכול להיות שהם תומכים בהתנהגות כזאת של עובד שלהם. חברת מוסדות חינוך המפעילה את המתנסים בתל אביב, מגבה את פעילותו של מנהל המתנס וטוענת כי הפינוי נעשה מכיוון שאין חוזה חתום בין בית הספר למתנס. למעשה כבר הגענו להסכמה ולחוזה כתוב שמוסכם על שני הצדדים בינינו לבינו לפני שנה, חוזה לשלוש שנים. החוזה הזה תקוע כבר מעל שנה אצל היועץ המשפטי של חברת מוסדות, אבל זה לא הפריע למר אבו שינדי להתנהל איתנו מאז על פי החוזה, לרבות שכר הדירה שהעלה לנו. מחברת מוסדות חינוך נמסר כי מר אברהים אבו שינדי פועל בהתאם להנחיות העירייה. יחד עם זאת, בימים אלו מתקיימים מגעים בין הצדדים בניסיון להגיע לפשרה. הייתכן כי העירייה נתנה הנחיה להחליף מנעולים ולפנות בית ספר למחול רגע לפני תחילת שנת הלימודים? לשאלה זו, העירייה סירבה להגיב, ובחרה רק לציין כי מנהל אגף קהילה נוער וספורט, האחראי למתנסים בעיר, הציע לקיים פגישה בין הצדדים על מנת להגיע לפשרה לסביות רצון כל המעורבים, ולאפשר את המשך פעילות המחול במרכז הערבי-יהודי. אנחנו נלחמים פה על החיים שלנו כאן, על הזכות להמשיך אחרי 13 שנה לרקוד פה וללמד פה, ואנחנו מקווים שזה יקרה. בשורות מודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.